שלום כולם, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-27/10/2015, יום שלישי. היום ירח מלא בשור, איזה יופי, כיף של ירח מלא קודם כל. זה היום שבו אנחנו בעצם נמצאים בשיא התהליך של הבנייה, אנחנו מסתכלים אחורה על כל מה שצריכנו לבנות בשלושת השבועות האחרונים, וחשוב שנזכור לתפוך לעצמנו על השכם גם אם לא הכל מושלם. אנחנו רואים גם איזשהו בסיס, איזה בסיס אנחנו בנינו לעצמנו, בסיס שישמש אותנו גם בעתיד, גם בזמן הקרוב. וזה לא יום שאנחנו צריכים לשבת בחיבוק ידיים, זה לא יום שכדאי שנבזבז אותו על אנרגיה שהיא לא מעשית, כי היום המלט מתקשה, וזה הזמן שלנו לתת את הפינישים האחרונים למה שהיינו עסוקים בו בשלושת השבועות האחרונים. חוץ מזה, היום בערב יש זווית יפהפייה של 60 מעלות לנפטון, שמכניסה ככה אנרגיה מאוד רוחנית ומאוד כיפית והרמונית לתוך החיים שלנו. ובכלל, אם אתם בארצות הברית, אז אתם תספיקו גם ליהנות הערב ממשולש אדמה גדול בשמיים, שמכניס איזושהי תחושה של שייכות למקום, שייכות לעצמנו, שייכות ליקום בכלל, שאנחנו על הדרך הנכונה, ונוסך בנו שלווה ורוגע. אנחנו פה בישראל ובאירופה, זה כבר יהיה מאוד לילה אצלנו, אבל אנחנו עדיין יכולים להרגיש את זה לאורך הלילה, בטוח שיהיה לכם חלומות טובים, וגם מחר בבוקר. אז תודה רבה, נתראה מחר, להתראות.